שלום לכולם, היום בסרטון אני רוצה להראות לכם 9 הגדרות ופיצ'רים מעניינים בגלקסי נוט 10 והגלקסי נוט 10 פלוס. אז בואו נתחיל. נתחיל עם התאמה אישית של כפתור הכיבוי והפעלה. כפתור הכיבוי והפעלה בגלקסי נוט 10 ובגלקסי נוט 10 פלוס, זה שנמצא בדופן שמאל של המכשיר, מתחת לכפתורי הווליום, מוגדר להפעיל את ביגסבי, העוזרת הווירטואלית של סמסונג, כברירת מחדל בלחיצה ארוכה. אם אתם רוצים שהכפתור הזה יעשה את מה שהוא אמור לעשות מלכתחילה, כלומר להציג את תפריט הכיבוי המוכר במכשיר, תצטרכו לשנות זאת דרך הגדרות הלחצן הצידי. כדי להציג את הגדרות כפתור הכיבוי והפעלה, החליקו את האצבע מטה מחלקו העליון של המסך, לחצו על סמל הכיבוי שנמצא בחלק העליון בצד שמאל של המסך, בתפריט שנפתח לחצו על האפשרות הגדרות הלחצן הצידי שמופיעה בחלקו התחתון ובחרו באפשרות תפריט כיבוי. כעת בכל פעם שתלחצו לחיצה ארוכה על כפתור הכיבוי והפעלה יופיע תפריט הכיבוי והפעלה אשר כולל את האפשרות כיבוי, הפעלה מחדש ומצב חירום. דרך אגב, דרך הגדרות הלחצן הצידי תוכלו גם להגדיר למכשיר לפתוח את המצלמה בלחיצה כפולה על כפתור הכיבוי והפעלה או לפתוח כל אפליקציה אחרת מהאפליקציות המותקנות במכשיר. כאשר מפעילים את הגלקסי נוט 10 פלוס לראשונה, רזולוציית המסך המוגדרת כברירת מחדל היא Full HD פלוס. זו אינה הרזולוציה המרבית שהמסך מסוגל להציג, אך סמסונג הגדירה זאת מפני שהיא חסכונית יותר בסוללה, ואם אתם רוצים ליהנות מכל מה שיש למסך להציע, אני ממליץ להגדיר את רזולוציית המסך ל-WQHD. כך תוכלו לשחק במשחקים ולצפות בסרטונים באיכות גבוהה יותר. כדי לשנות את רזולוציית המסך, ייכנסו להגדרות המכשיר, בחרו באפשרות תצוגה, לאחר מכן לחצו על רזולוציית המסך, וכעת בחרו את הרזולוציה הרצויה, במקרה שלנו מדובר על WQHD, ולאחר מכן לחצו על החל כדי שהשינויים ייכנסו לתוקף. יש לציין שרזולוציה זו זוללת יותר סוללה, לכן אם חיי הסוללה חשובים לכם, אני לא ממליץ לשנות את רזולוציית המסך. את מצב לילה או מצב חשוך או דארק מוד באנגלית בוודאי רובכם מכירים. לאלו מכם שלא מכירים, אז מצב הלילה יכול להקל על העיניים בזמן שימוש ממושך, בעיקר בשעות הלילה, ובנוסף הוא גם יכול להאריך את חיי הסוללה, אבל לגבי זה יש קצת מחלוקות. כדי להפעיל את מצב לילה יש להיכנס להגדרות המכשיר, בחלון ההגדרות בחרו באפשרות תצוגה, לאחר מכן אפילו את אפשרות מצב לילה, וכעת כל הרקע של התפריט יהפוך לשחור. תוכלו להגדיר שמצב לילה יעבוד כל הזמן באופן קבוע, או להגדיר שעות מסוימות שבהן הוא יפעל אוטומטית, כמו בשעות הערב למשל, שם הוא הרבה יותר רלוונטי. אז אמנם המצב של מסנן אור כחול לא יאריך את חיי הסוללה, אך יחד עם זאת הוא גם לא ידוע כאחד שזולל סוללה. אבל מה שהוא כן עושה בצורה טובה זה להפחית את האור הכחול והמזיק שהמסך פולט, והופך את הצבעים במסך לחמים יותר. כך הוא מקל על העיניים בזמן שימוש ממושך. מצב זה מתאים במיוחד לאלה מכם שאוהבים לקרוא ספרים או מאמרים ארוכים באמצעות המכשיר שלהם, ודרך אגב המסך יהפך לצהבהב כאשר המצב הזה מופעל, לכן פחות מומלץ לצפות בסרטונים או לשחק במשחקים איתו. כדי להפעיל את מצב מסנן אור כחול, ייכנסו להגדרות המכשיר, בחרו באפשרות תצוגה, בתפריט התצוגה אפילו את מסנן אור כחול. גם כאן תוכלו להגדיר את השקיפות, כלומר את רמת הצבעים החמים והקרים המופיעים על המסך, ובנוסף תוכלו להגדיר גם שמצב מסנן האור הכחול יעבוד רק בשעות מסוימות לפי בחירה שלכם. רובכם עובדים עם הסמארטפון במשך שעות רבות במהלך היום, מתכתבים, מצלמים, משחקים, צופים בתמונות וסרטונים ועוד. אז למה שלא תיהנו מצבעים חיים יותר? המסך בגלקסי נוט 10 והנוט 10 פלוס מוגדר על מצב תצוגה טבעי כברירת מחדל, שמציג צבעים חיוורים יותר ממה שהוא מסוגל להציג. על ידי שינוי מצב התצוגה מטבעי לססגוני, תוכלו ליהנות מתצוגה עם קונטרסט וצבעים טובים יותר. כדי לשנות את מצב התצוגה, היכנסו להגדרות המכשיר, בחרו באפשרות תצוגה, לאחר מכן בחרו באפשרות מצב תצוגה, כעת לחצו על ססגוני, ואת השינויים בצבעים תוכלו לראות באופן מיידי. בנוסף לכך, באפשרות איזון לבן תוכלו להגדיר באופן ידני האם אתם רוצים צבעים קרים או חמים יותר. אם עד עכשיו כדי להאיר את המכשיר שלכם הייתם צריכים ללחוץ על כפתור הכיבוי והפעלה, כעת תוכלו להאיר אותו ולהציג את מסך הנעילה גם כאשר אתם מרימים אותו מהשולחן או מכל מקום אחר שעליו הוא שוכב. כדי להפעיל את הפיצ'ר הזה ייכנסו להגדרות המכשיר, בחרו באפשרות תכונות מתקדמות,
לאחר מכן לחצו על תנועות ומחוות, ולאחר מכן אפילו את האפשרות הרם כדי להעיר. שימו לב, הפיצ'ר הזה יכול קצת לעצבן אתכם, מפני שבכל פעם שתרימו את המכשיר, המסך ידלק, גם במקרים שבהם אתם לא מעוניינים לעבוד איתו. הידעתם שבמכשיר הגלקסי נוט 10 והנוט 10 פלוס שלכם יש מקליט מסך מובנה, כזה שמגיע עם פיצ'רים מגניבים ויודע להקליט באיכות טובה את כל מה שאתם עושים במכשיר, כולל הקלטה של פעולות שאתם מבצעים עם האס-פן החכם. בנוסף לזה, מקליט המסך יכול גם להקליט את הקול שלכם בזמן הקלטת מסך ואת הצלילים של המשחקים והאפליקציות שהפעלתם. כדי להפעיל את מקליט המסך המובנה בגלקסי נוט 10, החליקו את האצבע מטה מחלקו העליון של המסך. בחלונית ההגדרות המהירות, שזה וילון ההתראות, החליקו את המסך ימינה כדי להציג את האפשרויות הנוספות, ולאחר מכן בחרו באפשרות הקלטת מסך. לאחר שתלחצו על האפשרות הקלטת מסך, תצטרכו לתת למקליט המסך הרשאות לצלם תמונות וסרטונים ולהקליט קול עם המכשיר. דרך אגב, לפני שתתחילו להקליט, אני ממליץ להיכנס להגדרות של מקליט המסך ושם להגדיר את רזולוציית ההקלטה ומקור הקול ההקלטה. כלומר, הגדירו למכשיר מהיכן להקליט את הקול. זה שמגיע מהמיקרופון של המכשיר, שזה בעצם הקול שלכם ושל הסביבה שבה אתם נמצאים, או להקליט את הקול שמגיע מהמשחקים והאפליקציות שהפעלתם, או משניהם ביחד. הנוט 10 והנוט 10 פלוס מציעים תמיכה בדולבי אטמוס המשפר את העוצמה ואת איכות הצליל בצורה משמעותית, וזה מורגש בעיקר כאשר מאזינים למוזיקה, משחקים במשחקים או צופים בסרטונים דרך הרמקולים של המכשיר או עם אוזניות. דרך אגב, עם אוזניות זה מורגש בצורה הרבה יותר טובה. שתי האפשרויות, דולבי אטמוס ודולבי אטמוס למשחקים, שדרך אגב נכנסת לפעולה רק בזמן שמפעילים משחק כלשהו, לא מופעלות כברירת מחדל, ויש להפעיל אותן באופן ידני. ייכנסו להגדרות, בתפריט ההגדרות בחרו באפשרות צלילים ורטט, לאחר מכן לחצו על הגדרות צליל מתקדמות, בחרו באפשרות איכות צליל ואפקטים, וכעת הפעילו את דולבי אטמוס ודולבי אטמוס למשחקים. לאחר שתפעילו את האפשרות דולבי אטמוס, תוכלו להיכנס להגדרות האקולייזר ולבחור אחד מתשעה מצבי קול שונים שיעניקו לכם צלילים בסגנונות שונים. אם אתם לא ממש אוהבים את לחצני הניווט שמופיעים בחלק התחתון של המסך, שבאמצעותן ניתן לחזור למסך הבית, לחזור צעד אחד אחורה בתפריטים השונים, או להציג את כל האפליקציות שרצות ברקע, תוכלו לשנות אותם למחוות. באמצעות מרוות תוכלו לעשות את אותן פעולות בדיוק, רק במקום שיופיעו על המסך שלושה כפתורים וירטואליים, תוכלו לעשות זאת על ידי החלקה של האצבע כלפי מעלה משלושה מקומות שונים, מצד ימין, מצד שמאל ומהאמצע של המסך. כדי להפעיל את המרוות ייכנסו להגדרות המכשיר, בחרו באפשרות תצוגה, לחצו על פס הניווט, ולאחר מכן בחרו באפשרות מחוות מסך מלא. דרך אגב, במחוות ניתן גם להגדיר את סדר הלחצנים. קצת קשה להתרגל לזה בהתחלה, אבל אם התרגלתם, אני בטוח שלא תרצו לחזור ללחצני הניווט. זה פשוט הופך את חוויית השימוש במכשיר לנוחה וטובה יותר. אז זהו חברים, עד כאן להפעם הפיצ'רים והגדרות שלא בטוח ששמתם לב אליהם בגלקסי נוט 10 או הנוט 10 פלוס. אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון, אל תשכחו לרשום לי בתגובות מה דעתכם, ואם אתם מכירים פיצ'רים נוספים שלא הראיתי כאן, אתם מוזמנים לרשום לי אותם כאן בתגובות. אז תודה רבה לכולם, אוהב אתכם, ונתראה בסרטון הבא.